כן, אבל ארי, אי אפשר להמשיך לחיות במחאה כל החיים. בוא נאמר ככה, המהפכה קרוב לוודאי מתה, קודם כל שפו למחאה. ההצלחה הגדולה של המחאה היא הצלחה... הצלחה ענקית, בזכות המחאה, ארי, שני דברים, היא יצרה את המהפכה המשטרית, והיא העירה את ישראל הדמוקרטית, זה הצלחות אדירות. אבל, עכשיו יש לכם בעיה, כי המחאה צריכה להגדיר את עצמה מחדש, היא בנקודה לא פשוטה, למה? כי המהפכה מתה, הממשלה חיה ובועטת. והממשלה הזו מסוכנת כל יום שהיא נמצאת. השלטון של הקנאים בממשלה הזו מסוכן לנו כל יום. אז מה אתה אומר? צריך להמשיך את המחאה. אני אומר דבר, אני אומר לך בדיוק. אני, מה הייתי מציע להם? כן. לשנות את הכיוון ולקרוא עכשיו לאחדות לאומית. אז מה זה בבחירתך אחדות? אני מאוד אוהבת את מה שאתה אומר. השאלה, מי יישב עם ביבי? בפעם השעברה שניסו את זה, הניחו שביבי ישקר. אבל הייתה טעות מקצוענית של הפרקליטים וכל מיני הדברים. אם כל המרכז, לא רק גנץ, כל המרכז שמאל יצטרף, וזה יהיה ממשלה שוויונית אמיתית, וביבי לא יוכל לשלוט בה, ויתנו לו עוד שנה, שנה וחצי, ושילך הביתה, יעשה שלום עם סודר, ילך הביתה. מה פתאום? הוא לא רוצה הביתה. אבל הוא סגרתי לי שרה, רגע, אבל תקשיב, הוא צריך להחליט. או שהדמוקרטיה בסכנה, או שהמשך החרם, ממדר, מרחיק את הימנים שאתה רוצה. ולכן, עם כל הביקורת הנוקבת שיש לי לביבי, אי אפשר להתעלם מהרצון של רוב הליכוניקים. ולכן גישה אחרת, אם המחאה תקרא לאחדות לאומית, אני מבטיח לך שינוי מטורף במדינה הזו בטווח קצר, שיציל אותנו מהזוועה הזו של הקנאים.